אהלן, שלום לכולם, אני רן, תודה שאתם מחוברים ל-AV Master, והיום אנחנו נפגשים עם דני פיכמן, בין השאר יועץ אקוסטיקה, כדי לדבר על חשיבות האקוסטיקה בחדרי ישיבות ובכלל. דני, אתה מהיועצים הוותיקים והמוכרים בשוק, גם יועץ מולטימדיה, גם אקוסטיקה, גם במות, אולמות, באמת איש רב פעלים. מה שלומך? שלומי נפלא כשאני מדבר איתך. איזה כיף. ככל שאני מדבר איתך יותר, שלומי הופך להיות טוב יותר. איזה כיף, מחמאה גדולה. תגיד דני, למה אקוסטיקה כל כך חשובה בחדרי ישיבות? אקוסטיקה בחדרי ישיבות חשובה, כי ככל שאנחנו מבינים טוב יותר ובפחות מאמץ את מה שמדברים איתנו, כושר הריכוז שלנו עולה, אנחנו יעילים יותר, והפוך זה הפוך, כשאנחנו לא כל כך מבינים מה מדברים איתנו, ומקדישים את כל המאמץ שלנו כדי לנסות להבין מה מדברים איתנו, המשאבים מוגבלים, אנחנו מתאמצים יותר, מתעייפים הרבה יותר מהר, ואקוסטיקה לא טובה בחדרי ישיבות, או חדר ישיבות לא מטופל אקוסטית כמו שצריך, פירושו מה שאמרנו קודם, שאנחנו נצטרך מאוד להתאמץ כדי לשמוע ולהבין מה מדברים איתנו. ובעולם היום שבאמת מכוון ל הורדת עלויות ומוכנים להתפשר על איכות, ובעיקר מתקינים כל מיני מערכות all in one כאלה, יש לזה איזו חשיבות גבוהה יותר? בגדול יש פתגם שאומר שהזמן, הטעם הטוב של האיכות נשאר זמן רב אחרי שהטעם הרע של המחיר חולף. ומי כמוך יודע שבשלבים שבהם אנחנו שוקלים לעשות כל מיני דברים שעולים כסף, אז הכסף ממחלקת הרכש, הוא נמדד והוא לא זמין, וכמובן שינסו לעשות כל מיני מכשולים, ואז השאלה באמת על מה אתה מוותר ועל מה אתה לא מוותר, מה סדרי העדיפויות שלך. לצערי, יותר מדי מקרים שסדר העדיפויות של אקוסטיקה לא נמצא במקום הראשון, זה נכון שזה משתפר בשנים האחרונות, הכל צריך להיות יחסי, אבל עדיין אני סבור, אני לא יודע מה איתך, אבל אני סבור שהעניין הזה של אקוסטיקה בחדרי ישיבות הוא כל כך חשוב, שמגיע לו לעלות לראש סדר העדיפויות, מה עוד שאולי בהמשך אנחנו גם נראה שאפשר לחסוך הרבה כסף, דווקא אם אתה כן משקיע. זה מעניין. אז במה צריך להשקיע? אנחנו לא נצא מפה אקוסטיקאים, אבל אתם כאנשי טכנולוגיה, אני רוצה לתת לכם איזה שלוש נקודות או שלושה פרמטרים שלפחות יהיו בראש, שנדע שאנחנו צריכים להתייחס אליהם, לא להתייחס אליהם כמובן מאליו, ולגבי העניין הזה שאולי אנחנו יכולים לחסוך כסף, אנחנו נגיע על זה אחרי שלושת הפרמטרים, כשנדבר קצת על סוגים או על שני סוגים או על שני טיפוסים של מערכות וידאו קונפרנס, מערכות יוסי יותר נכון. אז שלושת הפרמטרים של חדר שאנחנו צריכים לדאוג לו, הם, הראשון נקרא בעברית רעש רצפה או נויז פלור. השני, אנחנו צריכים למנוע חדירה של רעשים מבחוץ ולמנוע זליגה של סאונד מבפנים החוצה, שלא ישמעו מה אנחנו מדברים בתוך החדר. והשלישי, זה אנחנו צריכים לדאוג שמה ששומע אותנו, שזה תמיד מיקרופון כזה או אחר, לא חשוב איפה הוא נמצא בחדר, ישמע יותר דירקט סאונד מאשר מעטפת. תכף נגיע לזה, לפרמטר השלישי, נגיד בשני משפטים מה זה דירקט ומה זה מעטפת. זה שלושה פרמטרים. נויז פלור, הפרדת רעשים מבפנים החוצה, וזמן הדהוד חדר נמוך. ברור. עכשיו בוא נדבר כמה מילים על נויז פלור. הדבר הראשון שקורה בתוך חדר, נכנסת לתוך חדר, סגרת מאחוריך את הדלת, הדלקת את התאורה או שהיא נדלקה לבד, המזגנים פועלים, כמה רעש יש בחדר? אם בחדר יש רעש, ותכף ניתן כמה סוגים של רעשים שיכולים להיות בתוך החדר, רעש הרצפה, הרעש ההתחלתי שאתה נכנס לתוך הסביבה, הוא כבר גבוה ממה שצריך, הווה אומר שהמשפט הראשון שתוציא מהפה שלך הוא כבר כמה דיבי יותר ממה שהיית אומר לפני שהיה רעש רצפה.
כשאתה נמצא במקום שקט שכולם שותקים, ואני מדבר אליך ורוצה להגיד לך, רן, אתה רוצה לצאת רגע החוצה, אני לוחש לך. כי הרעש מסביב הוא כל כך חלש, שכולם עלולים לשמוע. אבל אם אני ואתה נמצאים עכשיו ואוכלים בג'ירף, למשל, שזה המולה, זה רעש שוק, אז גם אם אנחנו משני עברי שולחן, אני צריך לצעוק אליך, כדי שתבין מה אתה אומר, ועדיין זה שיושב בשולחן שלידי לא יכול להבין מה אני מדבר בגלל כל הרעש הזה. ברור. אתה שתי דוגמאות קיצוניות. מה קורה לנו בחדרי ישיבות? חדרי ישיבות ישנים, שלא דאגו להם למערכת מזגנים כמו שצריך. אנחנו נשמע רעש מזגנים. מי שרוצה להתרשם מהדבר הזה, שיעשה ניסיון אפילו אצלו בבית, יהיה בשקט, ישמיע רק את המזגנים, יקשיב טוב, לא צריך הרבה, 20 שניות, ואז יחבא את המזגן ויבין מה קרה. ברגע שרחש המזגן נפל, פתאום החדר שקט, לא שמנו לב קודם. כי האוזן שלנו זה מין מיקרופון חכם כזה, הוא סטגלן. האבולוציה עשתה לנו מין מיקרופון כזה, שיציל את החיים שלנו בכל מקרה. גם אם יש מסביב רעש, אנחנו אמורים להציל את החיים. בעבר היו לנו כל מיני מקרים. מכונות אספרסו בתוך חדרים, אנשים אהבו לשמוע, לשתות קפה תוך כדי ולהכין את הקפה בפנים, זה כבר די נגמלנו מהדבר הזה. שירותים בסביבה שמי שמוריד ניאגרה, פתאום זמנית אתה שומע איזה רעש. דברים שקורים לנו בזמן האחרון זה דרייברים של תאורת לד, כשהם מגיעים מהמפעל הם על הכיפק והכל שקט, ואז עם הזמן פתאום הם מתחילים לזמזם, אבל אנחנו כמו הצפרדיה במחוות, אנחנו כבר בתוך החדר, אנחנו כבר בווידאו קונפרנס, אנחנו כבר הזמזום הזה, אנחנו דוחקים אותו הצידה כי אנחנו רוצים לדבר עם רן, אבל הוא מעלה לנו את הפלור נויז, את הנויז פלור. זה הראשון. הדבר השני נקרא לו הפרדה. נקרא לו הפרדה כי גם באקוסטיקה קוראים לו הפרדה. זה השם שלו, הוא ברור לגמרי. באקוסטיקה אנחנו מדברים על בריירס, על גבולות. אם אנחנו נכנסים בתוך חדר, אז ברור לנו שהגבולות זה רצפה, תקרה וקירות. אלו הגבולות האקוסטיים של החדר. עכשיו, אנחנו רוצים למנוע שני דברים. דבר אחד הגיוני, אנחנו לא רוצים שישמעו אותנו במסדרון. יש ארגונים שזה בנפשם, יש ארגונים שזה ממש לא משנה להם. צריך לבדוק עם הלקוח כמה זה חשוב. אם מדובר פה גם על הבטחת מידע ודברים מהסוג הזה, זה מאוד חשוב. דבר שני, אנחנו לא רוצים שכל מיני דברים שקורים במסדרון יפריעו לנו בתוך חדר, וכשאני אומר מסדרון, זה הרבה פעמים דווקא בחדרי ישיבות שפונים לרחוב, ולא למסדרון, שההפרדה היא לא טובה לגבי הרחוב, ואנחנו מתחילים לשמוע רעשים כאלה ואחרים שמגיעים מהרחוב ומפריעים לנו, זה גם קורה. נתקלתי בזה במקרים של חדרי ישיבות ישנים. הפרדה בגדול צריכה להיות 35 דיבי הפרדה. מה זה אומר? זה אומר, בואו ניתן בתור דוגמה, נניח, אם אתה ואני מדברים, והייתי שם פה מד דיבי, הייתי מודד משהו בסביבות 65 דיבי. מעלה קצת 70, מוריד קצת 60, שם אנחנו זזים, בתוך המנעד של 10 דיבי האלה. עכשיו, אם אני מדבר במסדרון, יחד איתך, ב-60 דיבי, ויש לי הפרדה של 35, אז בתוך החדר לא ישמעו אותי, כי נשאר 25, זה מתמטיקה פשוטה. ברור. אז החוקים שכתובים בספרים, שהיום הספרים זה כבר האינטרנט, ואפשר לגשת עליהם והכל ולבדוק מה התקינה, זה 35 דיבי הפרדה. בדרך כלל אנחנו לא מגיעים לזה, אנחנו צריכים להגיע לאיזה 33, שזה גם בסדר גמור. וצריך לשים לב, או להגיד לאקוסטיקאי שלכם לשים לב, שההגדרה צריכה להיות הפרדה לכל אורך הקיר. זאת אומרת, זה שכותבים לך הפרדה, 35 דיבי או 33 דיבי על המחיצה למסדרון, אבל הדלת מפרידה רק 28 דיבי, יש לך הפרדה של 28 דיבי, אין לך הפרדה של 35 דיבי. בעצם מודדים בנקודה החלשה ביותר. הגיוני. אקוסטיקה, כל אחד שיעשה ניסיון, בבית שלו, בעיקר אם יש לו רחוב למטה, אתה פותח חלון לרחוב, 5% חלון פתחת, 95% רעש נכנס. אני יכול להגיד מהניסיון שלי האישי בבית, שכשאני פותח דלת או סוגר את הדלת חלון, אז פתאום נדמה שהטלוויזיה בווליום גבוה מדי. פתאום הנויז פלור בעצם ירד, כן.
ופתאום נדמה שהגובה של הסאונד גבוה מדי. כן, זה בדיוק זה. אנחנו קצרים בזמן, הייתי יכול לתת לך כמה דוגמאות יפות, אבל אנחנו נדלג על ניסוי יפה שעשיתי פעם על אחינועם ניני בדיוק בעניין הזה. תוך כדי נסיעה, הסברתי לה למה מיקרופון ואוזן זה לא אותו דבר. הנמכתי את הכל לאט לאט, דיברתי, היינו באותו מושב, דיברתי את החלש, חלש, חלש, אבל אמרתי, תראי, אני מדבר עכשיו 10 dB, פחות ממה שדיברתי לפני 2 שניות, ואת עדיין מבינה כל מילה. מעניין. האוזן יודעת להתכוונן. והדבר האחרון שהוא מאוד חשוב, והוא נושא ההדהוד של חדר. קודם אמרנו, שאם אנחנו רוצים לשמוע היטב, החוק הראשון זה לשמוע דירקט סאונד יותר חזק ממעטפת. 5 שניות על סאונד. כל מה שאני שומע שיוצא מהפה שלך או מהפה של בן אדם אחר ומגיע אליי לאוזן, מטייל באוויר במהירות של 340 מטר בשנייה והולם באור הטוף שלי, מורכב משני מרכיבים. דירקט סאונד ומעטפת. המעטפת היא ההחזרים של אותם בריירס שדיברנו עליהם קודם. שהקול שלי פוגע גם בהם, לא רק באוזן שלך, וחוזר משם. ככל שיהיה לי יחס יותר גבוה בין הדירקט סאונד לבין ההחזרים, בהירות הדיבור תהיה יותר גבוהה. מתמטית, אמפירית, מוכח, לא צריך לחזור לזה. חבל על הזמן. ברור. מה אתה עושה עכשיו שאתה מדבר מולי כדי, כדי לגרום לזה לקרות בלי לחשוב על זה בכלל? אתה משתמש באוזנייה עם מיקרופון, המיקרופון נמצא כרגע 5 סנטימטר גג מהפה שלך, זאת אומרת הוא קולט הרבה יותר דירקט סאונד מהפה שלך מאשר החזירים מהקירות. מה עושה ציוד אלקטרוני שאני משתמשים בו ב-UC? לוקחים מיקרופונים, שמים אותם על השולחן, כי אתה תהיה ב-60 סנטימטר, 70 סנטימטר מהם או אפילו מטר מהם, אבל הם יהיו יותר קרובים לפה שלך מאשר לקיר. זה הציוד אלקטרוני עושה. מה אנחנו רוצים לעשות כשאנחנו בונים את החדר? עוד אין לנו ציוד אלקטרוני. אנחנו לא רוצים שהחדר יעדד בכלל, גם כשאנחנו יושבים 4 אנשים ומדברים שם. אנחנו רוצים שהוא יהיה נעים, שהוא לא ילחיץ לנו את המוח, שאנחנו לא נתעייף אחרי 20 דקות. אז קודם כל בוא נטפל בחדר. זה נכון שיש חברות, אם תרצו נרחיב על זה ויהיה לנו זמן, יש חברות שהקונספט שלהם הוא במוצהר. אנחנו מייצרים מכשירים לחדרים דפוקים. במקום לתקן את החדר, קנה מאיתנו. זה דיון נפרד, אפשר יהיה לחזור אליו אם יהיה זמן. אני אשמח להיפגש. כרגע שוב. אנחנו לא יודעים איזה ציוד נקנה, וגם אם לא נקנה ציוד, אנחנו רוצים לטפל שהחדר לא יעדהד. אז מה מחזיר לנו את המעטפת שאנחנו כל כך רוצים להפחית אותה? רצפה, תקרה וקירות. יש מה שנקרא מקדם בליעה של כל חומר, מבלוק ועד צמיחת פוך, כמה הוא בולע כמעטפת וכמה הוא מחזיר חזרה. זה נקרא NRC, ככל שה-NRC יותר גבוה, החומר יותר טוב, חומר עריכי תקרה אקוסטיים שהם 0.9 NRC יותר טובים מ-0.7 NRC, אבל אתם לא צריכים להיכנס לזה, בשביל זה המציאו אקוסטיקאים. אתם צריכים להבין את הדברים הבסיסיים שאתם צריכים לבקש בחדר. קודם כל, אם אפשר שטיח, שטיח. על זה כדאי לנהל את הקרב הכי גדול בעולם. למה שטיח? כי רעשים הם משני סוגים. יש airborn, מה שאתה שומע דרך האוויר, החל מהדיבור שלי וקלה בדפיקה על השולחן, הכל עובר דרך האוויר, ויש רעשי הלימה. כשאני הולך עם עקבים על רצפה קשיחה, אני מייצר רעשי הלימה. הרעשים האלה עוברים דרך הרצפה ודרך הקירות, ואי אפשר לעצור אותם. זאת אומרת, אפשר לעצור אותם עם שטיח. והמקום היחיד שאנחנו יכולים לטפל ברעשי הלימה זה ברצפה. אנחנו לא עולמים על הקירות ואנחנו לא עולמים על התקרה. אנחנו הולכים על הרצפה. אז אם מישהו נותן שם מכות עם הרגליים ויש לה עקבים וזה, אנחנו נשמע רעשי הלימה, זה מפריע. תקרה. תקרה זה שטח שכל האקוסטיקאים וכל האדריכלים כבר גם כן מסכימים לטפל בו, לבקש בליעה מקסימלית בתקרה, כבר נתקלנו במקרים שעשו תקרה ואמרו לנו עריכים אקוסטיים, ואז באנו וראינו שיש סינור גבס, שהסינור גבס הזה כבר 3/4 מהתקרה, ואז שמו עריכים אקוסטיים, ואז חצי מהעריכים אקוסטיים זה פתחים של מזגן,
ועוד חצי מערכים אקוסטיים זה משהו אחר, ובסוף לא עשו תקרה אקוסטית, עשו בלוף. והדבר האחרון, שזה משהו שאני חושב שגם אתה נוכחת בו, באחד הניסויים שפעם עשינו באחד החדרים, בארגון שעבדת בו, זה אנחנו צריכים לדפן בחומר סופג אקוסטית, שני קירות מתוך הארבע שיש בחדר, שהם בזווית אחד לשני, כמו רש. בעצם להקטין את הקפיצה של הכל בין קיר אחד לשני. נכון. כי וזה משהו ששמתי לב אליו דווקא אצל אקוסטיקאים שבאים המסורתיים, שבאים מכל מיני תחומים שאני פחות מתעסק איתם, כמו הפרדת רעשים של מזגנים, קירות אקוסטיים למחלפים. אני בא מהאקוסטיקה של, של, של או מופעים או דיבור או אקוסטיקה פנימית כזאת, שכשאומרים הדהוד, האקוסטיקאים האלה מיד חושבים על אקו, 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 אוקיי? לא בזה מדובר. אקו כזה לא יכול בכלל להיווצר בתוך חדר, כי אתה צריך לפחות 100 מיליסקנד עד שזה יחזור מהקיר, אתה צריך 34 מטר, כדי שסאונד יחזור מהקיר, כדי שאתה תתחיל לשמוע את האפקט הזה. לא על זה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על החזרי מעטפת שנקראים early reflections. זאת אומרת, יש מקומות, אני מזמין אותך, לך לאולם סוזן דלל, לשורה 7 באמצע, תעשה ככה, ומה שאתה תשמע זה זה החזירים מאוד מאוד מהירים. דרך אגב, שם זה מצוין, זה, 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 זה יוצר, אם אתה עושה שם מופע של כאילו תזמורת, מיתרים וזה, זה פשוט מחמיא, זה נפלא. דיבור זה פחות טוב, אבל שם עושים מחול, אז זה לא משנה. דיבור לא טוב, לא טוב נקודה. זה לא אולם לסמינרים. בחדרים קטנים, ובעיקר זה הולך ומחמיר אם הם גבוהים. לפעמים אדריכלים אוהבים לנצל גובה של קומה, אם קומה הסטנדרטית שלנו זה 3.20 מטר או 3.40 מטר, הם אוהבים לדחוק את התקרה למעלה, ל-2.80, לכיוון ל-3 מטר, 3 מטר. חדרים כאלה קטנים, שבצד אחד יש להם נגיד איזושהי מחיצת זכוכית למסדרון, כי מעצבים אוהבים זכוכית ולא אוהבים וילונות, ובצד השני יש להם רק קירות גבס רגילים, כי זה מה שאנחנו עושים היום בחדרים, נכון, לא יהיה בהם אקו שחוזר, כמו בכיכר מלכי ישראל, אבל יהיה בהם מה שאנחנו קוראים פלאטרד אקו, אותו אקו פינג פונג שהאוזן לא כל כך שומעת אותו, אבל הוא מצטבר לעומס על אור עטוף, להרגשה לא נעימה, שאולי אתה רן, כי אתה קצת חד אוזן, והיו לך גם הרבה מקרים של מפח נפש, אתה אולי תזהה את זה. אבל רוב האנשים הם בני אדם, הם לא כמוך, הם אנשים נורמליים, שרק רוצים להרגיש טוב ולשמוע טוב, והם בכלל לא יזהו שזה קורה, הדבר הזה. אז אלו היו שלושת הפרמטרים. אם נחזור אליהם, אז אנחנו מדברים על הבליעה האקוסטית, אנחנו מדברים על ההפרדה, ואנחנו מדברים על הנויז פלור. נשמור אותם אצלנו, נגיד רק שהטיפול הוא שונה, כשאנחנו באים לחדר קיים, שמה לעשות הוא לא טוב וצריך לטפל בו, לבין שאנחנו הולכים לפרויקט בבנייה. כשאנחנו הולכים לפרויקט בבנייה, בעיקרון אנחנו אמורים לקבל את כל מה שאנחנו דורשים. עזוב את המלחמות של ענף הבנייה הישראלי, שים את זה רגע בצד. אנחנו אמורים לקבל כל מה שאנחנו דורשים, ואם לא קיבלנו, זה רק אשמתנו, כי לא ידענו לדרוש את זה. רגע, דני, אני רוצה שלא נסחף לנושא כזה, אנחנו כבר קצת מאחרים, אבל בוא ננסה בכל זאת לתת שניים, שלושה טיפים קצרצרים, שאפשר ליישם יחסית בקלות. אמרת שטיח, שזה באמת יחסית בקלות, יש משהו נוסף בנוסף? כן. מבחינת תקרות אקוסטיות, היום אקוסטיקאים טובים, ואני עובד עם חלק כאלה שבאמת מאפיינים את כל הבניין או דברים מהסוג הזה, או שאם אני צריך לאפיין, אנחנו מאפיינים תקרות אקוסטיות, מבקשים על כל התקרה בליעה, אנחנו לא מקבלים, אנחנו מקבלים סינור גבס, אבל אנחנו מתעקשים על הכל, אז אנחנו מקבלים 3/4, אם מקדם בליעה NRC מינימום 0.9, היום כבר יש מקדמי בליעה 1, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי כי אין לנו זמן מה זה אומר,
ולגבי הקירות כבר נמצאו פתרונות יפהפיים כדי לעשות רש על הקיר, משתי קירות, יש, אני לא, אין לנו זמן עכשיו, אז גם לא ממש עניינכם, אבל מי שיגיד לכם שמבחינה עיצובית זה לא יפה, אני אעביר דרכך אל אותו בן אדם עם מצוקה, שמות של כמה מהמעצבים שהם המובילים בארץ לפחות, בכל מה שקשור להייטק ולזה, ואני אשלח אותו לאותם מעצבים שהנה, אם הם יכולים לעשות, אז כל מעצב יכול לעשות. יש חומרים יפהפיים. זה רק עניין של לשים לב לדבר הזה, להתעקש עליו, ולהתעקש עליו גם בשלב שבה איש הרכש ואומר שהוא לא רוצה לקנות את זה. וזה בעצם ישפר את הספיגה וימנע או יפחית את ההדהוד בחדר. אני אומר לך, זה עולם אחר. שטיח, בדרך כלל, אנחנו מצליחים לקבל. תקרה אקוסטית, אנחנו מצליחים לקבל, אפשר להילחם על טבעה ועל כמה אחוז מהתקרה היא לוקחת. קירות, אף אחד לא רוצה לתת לנו. עד היום לא היה פרויקט אחד שמעצב לא נלחם בעניין הזה של הקירות. ואיפה שעשינו קירות ברש, הכל עובד פנטסטי. ואיפה שלא עשינו, יש מקומות שעובד טוב כי שמו מערכת מצוינת, ויש מקומות שעובד לא טוב כי לא שמו מערכת מצוינת. מעניין. טוב, דני, נראה לי שאפשר לדבר על זה עוד הרבה. נראה לי שאני אתעקש להחזיר אותך אלה, לשיחה נוספת. תודה רבה. החכמתי. שיהיה ערב טוב. ערב טוב, בכיף. ביי ביי. ביי ביי.